שלום לכולם, ערב טוב. בעזרת השם אנחנו בפרשת תולדות. בדרך כלל בפרשת תולדות אנחנו מרבים לדרוש על ההיריון של רבקה, התרוצצות של הבנים, או על פרשת הברכות של עשיו ויעקב, אם מותר לרמות ולשקר, אבל צריך לא לשכוח שמבין כל הפרשיות בחומש בראשית שעוסקים באבות האומה, פרשת תולדות היא הפרשה היחידה שהיא הפרשה של יצחק. זה לא הולך לך וירא שזה של אברהם, זה לא ויצא וישלח, אולי הם חלק מוישב שזה כבר יעקב ויוסף, ליצחק יש רק את פרשת תולדות, ולכן לא ניקח לו את זה. אז אנחנו היום נעסוק בעניינים של יצחק, ולא בעניינים של ההיריון של יעקב או בברכות של יעקב ויצחק, נעסוק ביצחק. ואם אברהם מתפרסם כמי שקורא בשם השם בעולם, יעקב מתפרסם כרועה צאן, יצחק, מה איתו? מהי העבודה שמייחדת את יצחק? הוא לא נזכר שהוא קורא בשם השם, מחזיר השם בתשובה, הוא גם לא מוכר בהכרח כמי שרועה צאן, אלא מה שמייחד את עבודתו שם, עבודתו המעשית של יצחק, זה חפירת הבארות. אז בעזרת השם, כמו הכותרת של השיעור באר מים חיים, נראה מה אפשר ללמוד בעבודת השם מהפעולה של חפירת הבארות. אז בואו נראה בהתחלה, בפסוקים הראשונים, בראשית פרק כ"ו, אני חושב שזה לפניכם, אני אקרא את זה בקצרה, וגדל האיש ואילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד, וכל הבארות אשר חפרו עבדי אביו בימי אברהם אביו, סיתמו פלישתים אמו עפר, יצחק לא מתייאש, וישוב יצחק ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם, כן, ויסתמו וכולי, ואז הם חזרו שוב פעם, ובאר מים חיים, ואז הרועים, הרועי גרר, רבים עם רועי יצחק, ויקרא שם הבאר ההיא עסק, כי התעסקו עמו, ויחפרו באר אחרת, וירבו גם עליה כל השטנה, ואז הוא עובר משם, ובאר אחרת, ולא רבו עליה, ויקרא שם הרחובות, או, ויאמר, כי אתה הרחיב אדוני לנו, ופרינו בארץ, וכולי. ואז באר שבע וכולי. אז כבר בפרשת לך לך, ראינו ודיברנו על זה, שהרמב"ן מלמד אותנו בשם מדרש תנחומה, שכל הסיפורי מעשיות של האבות זה לא באמת סיפורי מעשיות, כאילו סיפורים באלמה, אלא זה בבחינת מעשי אבות סימן לבנים, ולכן גם בפרשתנו הרמב"ן נאמן לשיטתו. תראו את דבריו בראשית פרק כ"ו פסוק כ', ופתאום הרמב"ן משנה את כל האופן שאנחנו מסתכלים על הסיפור של הבארות של יצחק. ויקרא שם הבאר עסק, יספר הכתוב ויעריך בעניין הבארות, ואין בפשוטי הסיפור תועלת, ולא כבוד גדול ליצחק. אומר פה הרמב"ן, כאילו, מה הרווחתי מהסיפור הזה? חופר בארות? מה תועל? מה אני לומד מזה? זה לא גרויסמת שיהיה לי כביכול. והוא ואביו עשו אותם בשווה. אבל, אומר הרמב"ן, איש האלוקים, יש בדבר עניין נסתר בתוכו. כי בא לו דיע דבר עתיד. אומר לך הרמב"ן, מה שסיפור פה מעשה אבות על הבארות זה לא באמת מעשה אבות, זה בעיקר סימן לבנים. כי באר מים חיים ירמוז לבית אלוהים, אשר יעשו בניו של יצחק, ולכן הזכיר באר מים חיים. כמו שאמר הנביא ירמיה, מקור מים חיים את השם. וקרא הראשון את הבאר הראשון עסק, ירמוז לבית הראשון אשר יתעסקו עמנו. ועשו אותנו כמה מחלוקות וכמה מלחמות עד שהרחיבו. אז אצל יצחק יש באר וסותמים לו אותה, זה כנגד בית ראשון. והשני קרא שמה שטנה, שם קשה מן הראשון. והוא הבית השני שקרא אותו כשמו שכתוב בו, ובמלכות אחשוורוש בתחילת מלכותו כתבו שטנה על יושבי יהודה וירושלים. וכל ימיו היו לנו לשטנה עד שהרחיבו וגלו ממנו גלות רעה. והשלישי קרא רחובות. הוא הבית העתיד שיבנה במהרה בימינו, והוא יעשה בלא ריב ומצא, והאל ירחיב את גבולנו, כמו שנאמר, ואם ירחיב אשר את גבולך, את כאשר דיבר וגומר, שהוא לעתיד. וכתיב בבית השלישי, ורחבה ונסבה למעלה למעלה, ופרינו בארץ, שכל עמי עבדו שכם אחד. פתאום, לפי הרמב"ן, ההסתכלות היא הסתכלות אחרת. יצחק שהיה עולה תמימה, יצחק שבכלל לא מתעסק רק בעניין גשמי של בארות מים, אלא בעצם יצחק מכין לנו את התשתית לבתי המקדש.
אז שהרמב"ן אומר שחפירת הבארות זה לא סתם, זה התשתית לבית המקדש, שלושה בתי המקדש, שניים שחרבו והעתידי שיהיה בהמשך, בעזרת השם הקרוב, אז צריך להעמיק פה ולהבין מה זה המהות הפנימית, לא רק הגשמית, אלא גם הרוחנית של חפירת הבארות. ואז מתוך כך נוכל להבין למה יצחק מקדיש את חייו לחפירת בארות, עד כדי כך שזוהי הפעולה שהכי מזוהה עמו, שהכי מגדירה את האישיות שלו. רבי משה יחיאל הלוי אפשטיין, הרבי מאוז'רוב, זכותו מגנה עלינו, הוא נפטר בתל אביב, תפשין למד א', גדל באוז'רוב בפולניה, שהוא היה בן 13. הגיע אליו, קצת אחרי 13, סליחה, הגיע אליו הסבא שלו, הרבי מאוז'רוב, ואמר לו, חלמתי חלום, שעוד מעט דברים קשים בעם ישראל, ושאחד מהנכדים שלי חייב לעזוב את פולניה ולברוח לארצות הברית. ואתה זה הנכד. אז קח את הדברים שלך ותעבור לניו יורק. אמר לו, סבא, מה קרה? לא הסכים להגיד לו. וכעבור 13 שנים התחילה השואה, ובעצם הוא היחיד ששרד מאוז'רוב. אחרי השואה, אחרי הקום המדינה, הוא עלה ארצה, היה אדמור בתל אביב, קבור בבני ברק, אבל היה אדמור בתל אביב, תשעין הראשון ברוך עברות של תקדומני באזור הזה. והרבי מאוז'רוב, בספרו הפרשת שבוע באר משה, אז הוא מפנה אותנו למדרש פילי בשיר השירים, תראו לפניכם שיר השירים רבה, פרשה ד', על הפסוק מעיין גנים, מעיין גנים, באר מים חיים ונוזלים מלבנון. אמר רבי יוחנן, 48 פעמים כתיב בתורה באר באר. כנגד 48 דברים שנקנה בם התורה, כן, ממחת קנייני תורה. הדאוד הכתיב מעיין גנים, באר מים חיים, באר מים חיים מלבנון. כלומר, המדרש מציין שבכל התורה נזכר באר 48 פעמים. עכשיו, 48 כידוע זה מספר טיפולוגי. אברהם אבינו לפי אחת השיטות הכיר את בוראו לא בגיל 3, אלא בגיל 48. מסכת סוטה, למשל דף למד זן עמוד ב', ואין לך כל דבר מצווה או מצווה שכתובה בתורה שלא נחרטו עליה 48 בריתות. על פי הזוהר הקדוש וסדר עולם וגם הגמרא, כמה נביאים היו לישראל? 48 נביאים ושבע נביאות, שוב, 48 נביאים. הפסיקתא רבתי, זה לא לפניכם, פרשה מ"ג, ביום בו נולד יצחק התווסף לחמה, נגיד במשלנו, פי 48. עכשיו, גם על דרך הסוד והקבלה, למספר 48 יש סוד משמעותי, תראו דברי רבנו בחיי, שמות פרק ג' ועוד, זה שמי לעולם, וזה יחיל את אותו, מה זה זה שמי לעולם? אומר רבנו בחיי, רומז כי השם המיוחד, י' כו' כ', סובל י' ב' צירופין, שם י' ב' בתים, כלומר יש לנו ארבע תיות י' כו' כ', אז יש 12 וריאציות, איך לצרף אותם, אז 12 כפול 4, כמה זה? שהם ממחת אותיות, כלומר מספר 48 זה מספר הווריאציות של הופעות, של אותיות, של שם השם י' כו' כ'. עכשיו זה מעניין, מחיפוש פשוט בפרויקט השו"ת, שכמעט כל ההופעות בתורה של הבארות, של באר, באיזה חומש הנמצאות, תנחשו, בראשית. למעט פעמיים. יש לנו רק פעמיים בתורה, תודה לפרויקט השו"ת, שבהם יש לנו באר שהיא לא בחומש בראשית. איפה? אתה מכיר? בתורה, בתורה, רק בתורה. אז יש לנו בחומש שמות, פרשת שמות, משה. יושב על הבאר במדיין, אחרי שהוא בורח מפרו, ויש לנו בסוף במדבר שירת הבאר. עלי באר, ענו לה, נכון? בסדר? זה כבר בשנה ה-40. עכשיו זה מעניין, כי לבאר יש תפקיד מאוד חשוב, אפילו אני אומר, לא רב אותך, תפקיד קריטי בהתפתחות הרוחנית של עם ישראל. אז אמרנו, אברהם אבינו חופר בארות, גם יצחק עוסק בבארות. עבד אברהם, איפה הוא פורש את רבקה? אז זה מעניין, הוא פוגש את הרבקה בבאר, למרות שלפעמים זה כתוב עין, ואהבה יום אל העין. תקראו רק בפסוקים שם, מה ההבדל בין באר לעין, עוד נדבר על זה, כי פעם זה כתוב באר, פעם זה עין, מעניין. איפה יעקב פוגש את רחל? בבאר, נכון, הוא גולל את האבן בבת אחת. משה במדיין יושב על הבאר, ושם הוא נפגש עם בנות יתרו, שאחת מהם תהיה אשתו. אצל מי מאוד בולט, בולט בהיעדרו, שאין באר, אצל מי אין באר? נעזור לכם. אצל אברהם יש באר. אצל יצחק יש באר. אצל יעקב יש באר. אצל משה יש באר. אצל מי אין באר? יוסף. אצל יוסף אין בארות. מה יש אצל יוסף? בור. זה לא סתם.
פעמיים יוסף נמצא בבור, אין אצלו בערות. איפה בבור? אחים שלו זורקים אותו לבור, פועל יוצא, מגיע למצרים, פוטיפר, וגם מה עושה פוטיפר? זורק אותו לבור. לבור האסורים, זה היה בית כלא, נכון? ויריצו מן הבור. אז רגע, אז מה בין מעיין, באר ובור? טוב, קורס בגיאולוגיה, אקוויפרולוגיה, נקרא לזה ככה, תורת המים. מעיין זו נביאה טבעית. כלומר, זה מעשה אלוקי בלי שום התערבות אנושית. יש נביאה. פה, תלכו פה בגוש או בהר חברון, עושים פה קצת פאנלים, קצת בטוח, אבל בלי קשר. זה תוספות. מעיין זה נביאה מעצמה. יש איזה השלכות בהלכות טהרה, מעיין מתאר בכלשהו, לא צריך בכך 40 שיאה ודברים כאלה, מתאר בכלשהו. כי זה נביאה אלוקית בשום מעשה אנושי. האנטיתזה למעיין זה הבור. מה זה בור? בור יש בו נביאה? כלום. מה זה בור? בור זה כלי. בור זה רק אמצעי לאיסוף כל מי הגשמים, וזה מעשה אנושי לגמרי. זה אם המעיין הוא אלוקי לגמרי, אז הבור זה אנושי לגמרי. אגב, איפה יוסף? בבור. למה? אנחנו דיברנו על זה, יוסף הוא הצדיק. זוכרים מה יוסף הצדיק? ויאמר השם אל אברהם לך, ויאמר השם אל יצחק, ויאמר השם אל יעקב, וידבר השם משה לאמור, והשם אל אהרון. יוסף הוא היחיד שהשם לא מדבר איתו. אין אפילו פעם אחת בתורה וידבר השם אל יוסף. ויבוא השם יוסף בחלום הלילה. כלום, גם בחלומות מה הוא רואה? הוא רואה חיטים, רואה שמש וירח כוכבים. אבל הוא לא. השם לא מדבר. עכשיו, מי צריך את השם יותר מכולם? מי נמצא בערוות הארץ? האחים שלו מתנכלים אליו, הוא נמצא עם פרעה, עם פוטיפר. אין אפילו פעם אחת שהשם מדבר עם יוסף. אגב, זה יוסף הצדיק. כי להיות צדיק, זה לא חומר שהשם מדבר איתך. להיות צדיק, השם לא מדבר איתך. להיות צדיק, זה לא שאתה במעיין. אתה על הנביאה האלוקית. להיות צדיק, איפה אתה נמצא? בבור. אז יש לנו מעיין, נביאה אלוקית, יש לנו בור, מעשה אנושי, תזה, אנטיתזה, ממש באמצע. סינתזה, מה זה הסינתזה? זה הבאר. מה התפקיד של הבאר? באר, בפשטות, זה השילוב האולטימטיבי בין אלוקות לאנושות. מה זה באר? באר זה חפירה אנושית, אבל מה התכלית של החפירה? זה חפירה אנושית על מנת לזהות ולחשוף את הנביאה או את מי התהום שהם יצירה אלוקית. כלומר, אני יכול לחפור פה כמה שאני ארצה, אבל אם אין נביאה מלמטה, מקסימום זה יהיה בור. במעיין, לא צריך לחפור, זה מתפרץ מאליו. אז עכשיו נבין מה זה המלאכה שגם אברהם, גם יצחק וגם יעקב עסוקים איתה בעניין של בארות. במיוחד אברהם ויצחק שהם חופרים בארות. פעולת חפירת הבארות זה מעשה אנושי לחשוף את הגילוי האלוקי. לכן בשיר השירים יש מעיין גנים, באר מים חיים, יש מעיין גנים, אבל יש באר מים חיים. על הבור מה נאמר? והבור ריק. לא סתם ריק. אין בו מים. מים אין בו, אומר הגמרא. אבל נחשים ועקרבים יש בו. היו עלק, נכון? כלומר, ההגדרה של באר בשיר השירים זה באר מים חיים. כלומר, מצד אחד זה באר, כלומר, זה חפירה אנושית, אבל כזו שמגיע מכוח האדם ומעשיו עד למים החיים. אגב, מים חיים בגימטריה 158, שזה אמונה בייחוד השם. שזה פשט, אתה צודק 100%. ברור שזה פשט שבפשטים. אבל האמונה בייחוד השם זה לא נביאה, זה לא מעיין. צריך להגיע לזה. אחרי שהייתי פה תלמיד בשיעור א', עוד היינו גרים ברווקנים, קרוונים. מוכנים ברווקנים, כן? היום האברכים גרים ברווקנים, זה כבר לא רווקנים, זה קרוונים. היינו גרים בקרוונים. והיה כזשהו קטע של ישיבת עתניאל, גם אז הישיבה הייתה נערפת, ברוך השם, שלא היה כאילו, היה כאן מספרים, קרוון אחד, אני הייתי בקרוון קרוון 20, הייתי בקרוון 20, אבל היה לי איזה שמות. ולקרוון שלנו קראו באר שחת. ככה קראו לזה, וקרוון ליד, היה, קראו לו המשחטה, היה כל מיני שמות, לא זה. הרב ראם נבהל, נזדעזעד עם כן נשמתו, אחד משורי שורש, ואמר, אני לא מקובל, אבל השם בכלל אני אעשה שינוי שם. ולקח ועשה שינוי שם, אתם מי באר שחת, אתם תהיו באר מים חיים, המשחטה יהפוך למכבסה, כן וכולי. עכשיו זה היה בדיוק חודש לפני הפיגוע, ברוך השם,
יצאנו משהו בקרבן שהוא נפצע קשה, אבל לא מת. ואמרו, ברוך השם, שערי אברהם עשה שינוי שם, מבאר שחת לבאר מים חיים, חסדי השם, ניסים גלויים. אז לא סתם באר מים חיים, מעשה שהיה כך באמת היה. בואו נראה דברי רשב"י בזוהר הקדוש, שרשב"י מלמד אותנו מהי עבודת השם שנלמדת מהיחס בין בור לבאר. זוהר הקדוש פרשת ויחי, אני קורא את התרגום, דף ריש למדי עמוד א'. רבי אלעזר שאל שאלת רבי שמעון, אמר, הואיל וגלוי לפני הקדוש ברוך הוא, שבני אדם ימותו. אז למה הוריד נשמות לעולם? ולמה הוא צריך את זה? אמר לו, שאלה זו לפני רבנן שאלו כמה וכמה ובהרוע. אבל הקדוש ברוך הוא נותן נשמות שיורדות לעולם הזה להודיע את כבודו, ולוקח אותן אחר כך. אם כך, למה ירדו? אלא סוד זה כך הוא. פתח ואמר, שתי מים מבוריך ונוזלים מתוך בעריך. זה פסוק, הרי פרשוה, בור, מקום שלא נובע מעצמו. ומתי נובעים המים הללו? בשעה שהשתלמה הנשמה בעולם הזה, כשעולה לאותו מקום שנקשרה בו, אז הוא שלם מכל הצדדים, ממטה וממעלה ומכל הצדדים, וכשנשמה עולה, אז מתעוררת תשוקת הנקבה לזכר, ואז נובעים מים מלמטה למעלה, ובור נעשה באר. מים נובעים. ואז התחברות וייחוד, יסוד ותשוקה ורצון נמצאים, שהרי בנשמת הצדיק נתקן אותו מקום, ומתעוררת חביבות ורצון למעלה, ומתחברים כאחד. מעיין זו נביאה אלוקית, שהיא לא תלויה בעבודת התחתונים. לכן אין לנו איתם עסק בכלל. עיקר עבודת האדם זה לא להתעסק במעיינות. מה עיקר עבודת האדם לפי הזוהר? לקחת את הבור ולהפוך אותו לבאר. לקחת את המעשה האנושי ולאפגרדין, לשדרג אותו לבחינה אלוקית. באמת גם בתורת החסידות, הבעל שם טוב הקדוש מתייחס לך, כפי שמובא בדברי המגיד מצ'רנוביל, רבי מנחם אמר מצ'רנוביל, עד היום בצ'רנוביל, יש שערה סגולית נפלאה מהתורות הגדולות שלו, לא ככה יכול להתקרב עד כדי כך, לא, זה שם, לא סתם, מה אתם צוחקים, זה פשט, זה באמת פשט, זה על דרך הטבע, זה בכל העיניים מה שנקרא, מבשרי, איך זה אלוקה. נראה מה דרש המאור עיניים מצ'רנוביל, המאור עיניים, איך כתב את הספר שלו, הוא דרש בסעודה שלישית, ממנהג האדמו"רים, מוצאי שבת, היום הרבה ישיבות מה עושים, הרב מתחיל לדבר חצות שבת, מדליקים את המצלמה, מצלמים אותו בסעודה שלישית. ככה, ויש פה אחרי המדיה, תבדוק את הרעיון, כן, הרבה, לא אגיד פה שמות, הרבה ישיבות, הראש ישיבה דורש בסעודה שלישית, וחצות שבת, טק, מדליקים, תראו ברוך המבדיל, וככה רב הדר האוויל בפריים טיים, הכל דבר יפה, כן? אז הוא, אז לא היה, כן, קיטיס לא היה שם במדור מדיה וזה, אבל גם היום כגגל הגיע לשם, אבל היה לו חויזרים, אנשים שהם טייפ ריקורדר אנושי, ואחרי ההבדלה באים עליו ואומרים לו את הסיכומים, שמה שהם כתבו. והוא אמר, כל מה שאני זוכר שאמרתי, תוציאו מהספר, כי זה אני הכנתי. כל מה שלא זכרתי שאמרתי, זה שכנה מתוך גרוני, זה תכנסו לספר. אותו דבר, כל מה שאני הכנתי זה בור. אבל כל מה שזה, לא זכרתי שאמרתי שזה מעיין או שזה בערך חשיפה אלוקית, זה תכניסו לספר. אז בואו נראה מה הדברים שנבעו מהמאור עיניים הקדוש מצ'רנוביל. וכל זה האמור תיקן יעקב לדורות הבאים, מכדי שיהיה להם דרך כבושה לעלות בהר השם. והוא על ידי שפסע פסיעה לבר, שנמשך משורש המקור ומבאר שבע לבחינת התגלות, כי זה סוד כל הבארות שחפרו אבות, למצוא מים. שהיא התורה בבחינת עפר במדרגות הפחיתות, כמו שמה בעל שם תוזלה, נשמתו בגנזי מרומי הפסוק, וכל הבארות אשר חפרו עבדי אביו ומי אברהם אביו סיתמו פלישתים, וימלאו מפר, שהוא כמו שכתוב, שכל אחד מן האבות עשה התגלות התורה מיסוד האפר. ומדרגות תחתונים, על ידי תיקון מידתו של כל אחד ואחד למצוא שם מים, בחינת באר מים חיים, שלא יחסה מכסה יסוד האפר על המים. ואחר הסתלקות אברהם נסתמו והתגלו תהם, על ידי יסוד האפר ששב לחסות על בחינת המים, והסתימה הייתה על ידי הפלישתים שהם הקליפות שחזו וגברו, ויצחק שב וחפרן, כמו שכתוב, והיה שם יצחק כמו דברות המים שרפו וכולי. כי זה גם, כי זה הוא גם כן, התגלו את התורה שבמעשים, זה אברהם ויצחק, ששם גניזת התורה. כי היום מה שתקנו ועשו התורה היא שבפרטות הללו, וכל זה היה לדורות הבאים לתקנה, שימו לב, שאילולי האבות לא היה אפשר להשיג שום השגה,
ולהתקרב לשם יתברך. ונמצא כי גם עכשיו, כל מה שאנחנו עושים בקירוב העבודה לשם יתברך, הכל הוא עם האבות הקדושים. וזהו ואברהם עודנו עומד לפני השם. פירוש בהווה תמיד הוא כך, שהוא עומד עם מין צדיקים לעוזרים לו תיקונים שתיקן, וגילה לנו לחפור במפחת אפר בעוד מים חיים עד שבא יעקב בחיר האבות, והתקללותן, שהוא ממש סוד התורה והדעת כאמור, ועל ידו יצא התגלות מבחינת חרן, והאפר יסודי, ונשלם סוד תורה שבכתב ושבעל פה, של סוד לאה, סוד תורה שבכתב, וסוד רחל תורה שבעל פה, של ידי עסקו בבית לבן, ועשה התגלות הזאת, וכו' וכו' וכו'. כלומר, אומר לנו מאור עיניים מצ'רנוביל, עבודת האבות הייתה להסיר את המסך, את המסך של העולם על האלוקות, כמו אברהם שמתוך העולם השיג את האלוקות. כלומר, אנוכי אפר ואפר. אני עבדתי לחשוף את האפר, להגיע למים. זה התמצית של אברהם. הפיכה מאפר לאפר. אפר זה עין פר. אפר זה א' פר, עין 70. 70 זה 70 אומות העולם, נכון? נהפוך אותה מ-70 אומות העולם לפר אחד, שזה בשמחת תורה, לפי המדרש, שזה עם ישראל. עכשיו, אומר במאור עיניים מצ'רנוביל, כל היכולת שלנו ללמוד תורה, ללמד תורה, לעבוד את השם, להחזיר בתשובה את עצמנו ואת אחרים, כל זה נובע מכוח חפירת הבארות של אברהם, יצחק ויעקב, בעיקר אברהם ויצחק, שהם פתחו לנו את הפתח להסיר את המסווה של האפר ולחשוף את האלוקות, עד שנגיע לנבואה של האמונה של האלוקות. בואו נראה את זה סיפור בדברי הרב גרינברג באיתורי תורה. הרב אהרון יעקב גרינברג היה חבר כנסת, מטעם נראה לי המפד"ל או הציונות, המפלגה הדתית בקום המדינה, תלמיד חכם עצום וגדול, היה חתן של רבי מסוקולוב עוד לפני השואה, והיה מאוד פעיל במזרחי בפולין, ועד בארץ הקודש, אומרים שהיה לו משעמם בכנסת, אז את הספר הזה הוא כתב חידושים על התורה, תוך כדי הדיונים, כך אומרים, מה שהיה, אל תאמינו פוליטיקאים, אני לא יודע, אבל לא תאמינו, דברים נפלאים ביותר. אז אומר הרב גרינברג, יכולה לברכה, אחרי פטירתו של האדמו"ר רבי מנחם עדן מבורקה, נפטר ב-1868, הכתירו חסידיו את בנו רבונם, האדמו"ר מאוטובוס גבורקה. הקדים האדמו"ר רבי בונם ונסע לאדמו"ר רבי ינקלה מרדזמין, שם מזקני האדמו"רים אז, שיסמוך ידו עליו. אבל מה קורה? ברדזמין לא הסבירו לו פנים. מה עשה? העמיד עצמו בתוך הבאים וחיכה לתורו לקבל שלום. שולם עלייכם מהרבה. כשנכנס לחדרו של האדמו"ר מרדזמין, קיבל בזה הלשון. אמר לו הרבה, את הסבא הכרנו, מהאבא שמענו, ואתה, מה? כן, מי אתה? מה אתה? ענה לו רבונם מעוטבות בחריפות, אצל אברהם אבינו מצאנו חפירת בארות, אצל יצחק גם כן, אולם אצל יעקב לא מצאנו חפירת בארות. כי מאחר שאברהם ויצחק חפרו בארות מים חיים, כבר יכול הנכד לשאוב בקלות ישר מן המעיין. מיד הושיט לו את הרבי מרזמין את ידו ואמר לו שולם עליכם הרבי מבורקה. אוקיי, לכן לא סתם, אברהם חופר, יצחק חופר, יעקב? מה יעקב עושה עם הבאר? מה אמרנו מקודם? הוא רק צריך להזיז את האבן, לגלות, הוא לא צריך לחפור כבר. ואומר מאור עיניים מצ'רנוביל, אנחנו כבר לא צריכים לחפור. כל מה שאנחנו עושים זה המשכה בעבוד הדבר הזה. באמת, אחרי מות אברהם, כל הגרים שהוא עשה הנפש בחרן, חזרו לסורם. אומרים מדרש, מה זה חזרו לסורם? סיתמו פלישתים. כלומר, הגמרא בעבודה זרה דף י"ט אומר שכל הפלישתים זה הקליפה של הליצנות. כל הגרים של אברהם, אחרי שהוא מת, דתלשו. חזרו, השתמדו. אמרו, זה הרבה היה, עכשיו הרבה הלך, כבר לא צריך. ואז בא יצחק, צחוק עשה לי אלוקים, מסיר את האפר מהבארות. ומחר, לפני כמה שנים דיברנו על קליפה של לוט. מה זה תקס הסרת הלוט? לוט זה מסווה, נכון? לוט, אחיין של אברהם, לא היה מסוגל לראות את האלוקות. הוא לא היה מסוגל להסיר את הלוט. כלומר, להסיר את האפר מהבארות ולהגיע לנביאה האלוקית של המעיין. גם דיברנו בעבר בחיי שרה, שאברהם קובר את שרה באפר, למה? כדי לזכות לגילוי הנשמה בעליונים, בחיים שאחרי המוות, אז דווקא האפר הוא זוכה לגילוי הזה. עכשיו, כל מקום, נראה שהאבות הגיעו, הם ישר חשבו על בחינת הבאר שהם צריכים לפעול. תראו ככה כתוב פרק את רבי אליעזר. פרק את רבי אליעזר, פרק למדי לפניכם. רבי עקיבא אומר, כל מקום שהיו אבותינו הולכים, הייתה הבאר מהלכת לפניהם. נסביר. כולנו יודעים שיש מאגרי נפט בקרקע. מי שיש לו מאגר נפט, מה הוא? עשיר. עשיר זה לא מילה.
כן, מיליארדר פלוס. הייתי שמח שלישיבה יהיה כמה תורמים פוטנציאליים, אולי שם מבחרן, משהו, כן, שישן על מאגרים. מה הבעיה? הבעיה זה לדעת איפה המאגר, איפה לקדוח, כי קידוח זה דבר יקר. אוקיי? אז אומר פה המדרש, פרק רבי אליעזר, כל מקום הבאר הלך לפני, והייתה אומרת לפה תחפרו. זה לא הבאר של מרים, משהו כמו זה קולר נייד. וחופרים שלוש פעמים ומוצאים אותה לפניהם. וחפר יצחק בארץ שלוש פעמים ומצא אותה לפניו, שנאמר, וישוב יצחק ויחפור את בארות המים. חפר בארץ שני פעמים מצא אותה לפניו, שנאמר, ויחפור את יצחק בנחל. וכתיב בירושלים, והיה ביום ההוא יצאו מים חיים ירושלים, היא הבאר שעתידה לעלות בירושלים ולהשקות את כל סביבותיה. מי שעסוק כל הזמן בחפירת בארות, גם אם יסתמו לו אותם, בסוף הוא יזכה לבאר מים חיים של ירושלים. כמו שמובע ברמב"ן שראינו, שהבאר השלישית, רחובות, זה לא רחובות בשפלה, זה ירושלים, בית המקדש השלישי. ובואו נראה מה אומר הרבי נסידורנו, זכותו מגנה עלינו, רבי מלובביץ', מה מלמד אותנו על ההבדל בין אברהם ליצחק בעבודת חפירת הבארות. ומי תעושה נוכל להגיע לפנימיות, לשאר הכוונות של חפירת הבארות. אומר הרבי כך, ההבדל שבין אברהם ליצחק הוא, עניינו של אברהם הוא המשכה מלמעלה למטה, ועניינו של יצחק הוא העלאה מלמטה למעלה. ההבדל האמור בין אברהם ליצחק לא היה רק בעבודתם בנוגע לעצמם, אלא גם בעבודתם שביחס לעולם. אברהם אבינו הכשיר את העולם שתושפע בו אלוקות מלמעלה למטה, ויצחק הכשיר את העולם שיתווה כלי לאלוקות העלה מלמטה למעלה. לכן אברהם, שעניינו להמשיך אלוקות בעולם, אז הוא הולך ומקריא את שם הווה ויקרא, ויקרא שם בשם השם עולם, אומרת הגמרא בספר בצורה, אל תקרא ויקרא, לא ויקרא. אבל יצחק, הוא לא יוצא לחוץ לארץ, לא מצאינו שהוא עושה נפשות, הוא מקריא שם השם בעולם, כי הוא לא פועל מלמעלה למטה, אלא יצחק פועל מלמטה למעלה. עבודתו של יצחק כפי סיפורי התורה הייתה חפירת הבארות. מטרת עבודה כזו היא לגלות מים חיים הנמצאים מתחת לאדמה ולעלותם למעלה. לא להזרים לבארות מים חיים ממקום אחר. כי אם לגלות את המים החיים הנמצאים בבארות עצמם, שהרי לאמיתו של דבר מכילים בעצמם את המים החיים, אלא שהם מכוסים באפר, טיט ואבנים, ובסילוקם מתגלים המים החיים. באמת הרבי מסביר בהמשך המאמר, איך יצחק מתעלה מכל ההפרעות ולא מתחשב בהתנגדות, זה כל מה שסותמינו את הבארות. למעשה, מה אומר הרבי? ההוראה מכאן היא, אברהם ויצחק שניהם נקראים אבות של כל יהודי. שני סוגי עבודה, עבודת אברהם ועבודת יצחק צריכים להיות אצל כל יהודי. זוהי עבודת אברהם ועל האדם להשתדל גם בעבודתו של יצחק. יש לטפל גם באלה שכלפי חוץ אין נראים בהם אלא אבנים ועתית, המחפים את המים החיים, ואף אל כאלה שנראים כגורמי ניגוד לאלוקות, כלומר, שבחיצוניותם, שקועים בענייני איסור, במזיד ולהכעיס, יש להתמסר ולחפור בהם, ולהסיר מהם את הדברים המעלימים, ולחדור עד למים החיים הנמצאים בפנימיותם, לגלותם ולהעלותם אל הגילוי. כלומר, אין פה מה לטעון ולהגיד, לא, כבר ניסיתי ולא הצלחתי, לא. גם יצחק לא מתייאש שהפלישתים סותמים לו את הבארות. המשיך הרבי ואומר, עבודת יצחק ובניו צריכה להיות בלתי תלויה בשום חישובים. היא ההצלחה שעד עתה שייכת לחשבונותיו של הקדוש ברוך הוא, ובהד עיקב שדרחמן עלה מלאך, הנוגע לאדם הוא שחייב לחפור ולחפור ולחפור, עד שיחדור למים החיים, וסופו של דבר יגיע להרחיב השאלה ופרינו בארץ. סיפור חסידי אמיתי שגם קרה באמת. פעם הרבי קורא לזה שהוא אברך צעיר, שם בניו יורק, בסבב סבתי, אומר לו, אתה מוכן להיות שלוח? כמובן שהרבי שואל, מה התשובה? כן. כן, שאלת, כן, ודאי, אם הרבי שואל. אומר לו, מעולה, אתה תלך לאיזשהו אי, בטיס דיבלוך, שם הרבה, משהו לא דבר, ולאסת שקט, שם זה השליחות שלך. הוא כמובן לא שואל, מי גר שם, מה זה שער, מזוודה ענקית, מלא מלא תפילין, נזכה יותר גדולה, כן, מה אתה צוחקים? מה ייקח, עוזי? מה ייקח? וסט, מה זה? חיילי בית דוד, חייל של, נכון? חייל של הרב. ועוד מזוודה יותר גדולה של נרות שבת, כל שבת מכאן נרות שבת, זה מתחיל לפנטז, הנחות תפילין, דוכנים, בית כנסת, ליל הסדר מטורף מכל המטיילים בעולם, כמו כל השלוחים, כן, הכוכבים. טוב, מגיע לשם, רואה שזה אי מאוד קטן, בקושי עיר קטנה, כמה כפרים, לא זה,
אומר, שלום, do you know about any Jews? Over here, כן, מכיר פה איזשהו יהודי, משהו כזה. אומרים לו, יהודים? הוא עושה את הפשט. מה זה יהודים? מה זה יהודים? you know, Israel, וזה. Israel, where is Israel? אומרים לו, לא, משהו, חבד, לובביץ'. אומר, טוב, בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בטח, אני נמצא פה, לא מתייאש, הולך מהמלון, הולך פה, ככה זה, זה. שבוע שלם, לא מוצא יהודים. אומר, טוב, אולי בכפרים, הולך לכפרים, לא, אולי זה לא עונת התיירות. אומר, לא, לא, עכשיו זה עונת התיירות פה. והוא לא מבין, הרבי אמר לו, בוא תהיה שליח שלי שם, אתה החייל שלי שם, אתה ידי הארוכה. אחרי חודש, שולח מברק לרבי, לכבוד הקדושה, אתה אומר, רבנו, ולא, אין פה יהודים. הוא אומר לו, ימשיך בשליחותו, ככה. הוא אומר לו, טוב, אולי מחר יגיע, אולי זה, וככה עובר לו כל הקיץ, 3-4 חודשים. מגיעים חגי תשרי, שולח מברק לרבי, רבי, התפילין מעלים מברק. כל אישה ובת לא מדליקה נרות בבת, או יותר נכון, אישה ובת, האישה שלי, הבת שלי, זהו, אין יותר מזה. מבקש לו שנחזור על חגי תשרי. הוא אומר לו, אינו רשאי, ימשיך בשליחותו, יפעל גדולות. אינו רשאי! מעולה, עכשיו בראש השנה, נחת פה מטוס של חילונים, אחי צבא, שמוצניקים וזה. כלום, ראש השנה תוקע בשופר על עצמו, הולכים לשופר בחובות עיר, לא זה, לא פה, כלום וזה. עובר חגי תשרי. אומר, שולח מזרק לרבי. אומר לו, אפשר בבקשה לחזור? אני לא מועיל פה. אומר לו, לא, תמשיך, אתה עושה עבודה נפלאה. תמשיך. החזיק אותו שם שנתיים. שנתיים וחצי החזיק אותו שם. בסוף הוא כותב לו, אומר, אינני יכול עוד, מבקש מחילה, מבקש לחזור, אומר לו, אחרי חגי תשרי אתה יכול לחזור, לא לפניכם. חגי תשרי תשאר, אחד. משהו כזה בסגנון, בסוף, חוזר לרבי. הוא בדמעות, אומר לו, רבנו במחילה, אני נכשלתי, לא הצלחתי, הנחת תפילין אחת, אחת. מרכזית באר שבע, גם שישי, אני עושה איזשהו מניין. כלום, אחת הוא לא עשה. נרות שבת, כלום, לא פתחו את המזוודה, לא... הוא בדמעות, מה, איזה מין שליח אני? אומר לו, עשית את השליחות, מילית את השליחות. הוא אומר, איזה שליחות, מה, תספר לי, תגלה משהו. אני מספר לך. הוא אומר, והרבי ברוח קוצו, נכון, היית שם במלון הזה, בדירה הזאת, היית יוצא מהרחוב, הולך ככה, ושם ברמזור, ואז פונה ימינה. היית מחכה שהרמזור יתחלף, נכון, ושם הולך? הוא אומר לו, כן, כן, נכון. אז תדע לך, שם בבניין הזה היה זוג. זה היה זוג של ניצולי שואה. הם אחרי השעה אמרו, אנחנו נלך למקום שבו לא יודעים מה זה יהדות. לא ישראל, לא ג'ויש, לא ז'יד, לא טלאי, לא צהוב, כלום, בלי אנטי... כלום! שם החיים שקטים. הלכו לשם. ופתאום, אותה גברת, לא תגידו רבצן, יושבת, קוראת את העיתון, בשפה המדוברת, שם באותו אי בית איזדי בלוך, וקוראת את העיתון, ופתאום היא רואה למטה, היא לא מאמינה, מישהו שנראה כמו סבא שלה. עם זקן, עם פרק, עם כובע. היא אומרת לבעלה, תראה מה זה, כאילו, גליציה. אומר לה, אין, כולם מתו, אין כזה דבר. אומר לה, לא, לא, לא. והוא, טוב, הלכת, למחרת בבוקר, אתה שוב פעם עובר שחפש יהודים, וכבר הם חיכו לך שם עם העיתון, מהמרפסת, מסתכלים עליך. והם לא האמינו. מה, יש יהודים? יש יהדות כמו פעם? ישראל סבא וזה. במשך שנתיים, כל יום הם מחכים שאתה תצא מהבית, הם מסתכלים עליך. הוא אומר, לפני כמה חודשים, לפני כמה שבועות, קיבלתי מברק שהם רוצים להתקרב ליהדות. והם הזמנתי אותם עליי לחגי תשרי, והיו פה בסמלתי בחגי תשרי, והיום יעזבו בעזרת השם את השתאים, והגיעו לפה, והכל בזכותך. וכך הזיעו אותם בתשובה. עכשיו זה סיפור שהוא, סיפור לא רק שהוא אמיתי, הוא מדהים בעיניי. כי לפעמים אנחנו חופרים, חופרים וחופרים וחופרים, אנחנו בכלל לא יודעים איך אנחנו משפיעים. אנחנו לא יודעים איך אנחנו משפיעים בכלל. אבל אנחנו לא תפקידים את זה לחפור, גם אם אתה לא, אתה חושב שאתה רק חופר אפר ולא מגיע למחיים, לפעמים אתה לא יודע שאתה משפיע. תן סיפור. אני לא מצולמי, אבל אני אספר אותו כמו שהוא עם מעט של זורה. הייתי בצבא, כמו רבים וטובים, באחד הקורסים שעשיתי, אי שם במרכז הארץ, והייתי בחדר, הייתי, עכשיו שהייתי דתי יחיד, או עם עוד מישהו דתי אחד, ואחד הניסיונות הקשים של, של, של חייל דתי בצבא, זה שאתה מתמודד עם חבר'ה שהם לא מבתים דתיים, והשפה שלהם לא נקייה, בלשון עדינה. כל אחד מספר מה עשה עם החברה שלו, וזה, זה, זה לא נעים לשמוע. ואני כבר אומר, שמור, חבר'ה, בנחת, אני, זה לא מעניין אותי. מה, זה לא מעניין אותך שאת, זה לא מעניין אותי, לא רוצה לשמוע משהו, מבקש מכם, זה לא זה. וכמובן, אנשים טובים, הם שיכולו לספר לי. כן? מה שנקרא, בצחוקים וזה, אבל זה לא צחיק אותי בכלל. ופה הייתי אומר, שמור, חבר'ה, אני לא, אז הייתי עסקה לי ככה, יאללה. כאילו שזה עוזר. הם באים, אתה יודע, מגיעים מהאוטובוס, 7 דקות מדי בית, תוך כדי אנחנו מספר מה עשה בסופה, שתתתתה, בוא נספר עכשיו לחיזדה, ככה, וסתם, כאילו, למרות שהייתי שומע, אבל לא מוכן להשלים עם זה.
אחד הפעמים היה מדס, אין לי ברוך השם שטוב עם מדסים, חס די השם, תודה לקצבר, הם רצים, ואנו רצים, אתה כבר שכה, אבל אנחנו פשוט לא רצים, ברוך השם, אוקיי? פשוט לא רצים, יש טוב מריצה, אז הייתי נשאר בחדר, לא יודע, לומד או מתכונן למבחנים, לא משנה. אחד הפעמים הם חשבו שישנתי, נרדמתי, אבל לא באמת נרדמתי, והם חזרו מהמדס, ואחד החבר'ה, ילד טוב שלא גדל בשטטל ולא זה, והם חשבו שאני ישן, באמת שמעתי הכל מול שמוע, ותראו, זה איך הוא מבקש, ובאמת, כאילו, אני חושב שהוא באמת מתקדש, זה לא אומרת, בוא, כאילו, אתה תספר לי מה עשית בסופש, אבל בוא נעשה את זה בשירותים, וזה, כאילו, בוא נכבד אותו ולא זה. ומאז הם הפסיקו. עכשיו עברו, היה קורס של 3 חודשים, עברו צוק כמה שבועות מאז. ובאמת, לפעמים אתה לא יודע מה זה פועל, עכשיו יכול להיות בגלל שהם הכירו אותי יותר, אז זה השפיע, אני... אבל הדברים לפעמים פועלים בלי שאתה יודע, הרבה פעמים, אבא שלי, אני... או מעביר שיעור, מה שקורה, אמר לו, כן, אבא, אתה לא זוכר, מאיפה אתה יודע על זה? מה זאת אומרת, אבא, בשולחן שבת, וככה לשנים. אמרת את זה בשולחן שבת, שהייתי ילד, או פה, דיברנו על זה, למדנו ביחד, אמרתי, מה? בכלל לא זכרתי שאמרתי את זה. אוקיי, בסדר, אתה לא זכרת שאמרת, אבל אני לא יכול לשכוח. עכשיו, הדברים שהוא זוכר, אני לא זוכר, בסדר. אבל הרבה פעמים, מה שנקרא, אתה מקבל, ואתה חושב שהחפירה שלך לא פועלת ולא מועילה, אבל זה מועיל הרבה יותר ממה שאתה חושב. גם אם אתה לא מגיע בפועל למימוש של המים, שהנביאה פורצת, או הנפט ככה, ויש כסף. תעשה את פעולה של החפירה, אתה לא יודע מה זה יפעל אחר כך. כי צריך מסירות נפש על הפרסום הזה של אלוקות, ויש באמת קשר מהותי בין מסירות נפש של פעולת החפירה לבארות, לבין מה שהאריז"ל מלמד אותנו, מה הכוונה האריז"ל הקדוש של באר. בואו נראה משאר הכוונות. שאר הכוונות דרושי הלילה, בדרוש י', זה דרוש שעוסק בקריאת שמע על המיטה. באחד הכוונות שם, כותב האריז"ל צריך להגיד את הפסוק אחרי קריאת שמע, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת. זה הפסוק שצריך להגיד אותו. אומר האריז"ל הקדוש, ואחר כך תכוון בראשי תיבות, בידך הפקיד רוחי, ראשי תיבות, הופה! זה גם פשט, נכון? פשט קבולה, אבל פשט. בידך הפקיד רוחי, תכוון אומר האריז"ל של ראשי תיבות באר. והיא בחינת שם בן הנזכר, אני מדלג פה, ושם אקיה וכו' וכו' וכו'. אני מדלג. וזהו סוד הבאר העליון דלאה, וכבר ביארנו כי הבאר התחתון דרכה לחיבור הוויה ואלוקים, הוויה ואדנות. כן, ניקח שם הוויה 26 ושם אלוקים 86, 112. ניקח שם הוויה 26, שם אדנות 65, 91, 91 עוד 112, גימטריה 203. גימטריה באר, זה לא פשט, זה קבלה, אבל זה גם פשט. אוקיי? אומר לנו האריז"ל הקדוש, מסירות נפש זה בידך הפקיד רוחי. אני מוסר את הנפש בידך, זה מה שצריך, על כבודך אני עושה מה שצריך לעשות. השתבות באר, אבל זה גם ייחוד, הוויה אלוקים, הוויה אדנות, אלוקים, כלומר לגלות את שם אלוקים, לגלות את שם הוויה, היה ובביה בתוך שם אלוקים, שזה הטבע, שזה הצמצום. וגם שם אדנות, שזה המקום והזמן, בתוכו הוויה אדנות, לגלות את שם השם, בתוך המקום, בתוך המקום במציאות שלנו. זה המהות הרי של חפירת הבאר, בתוך העולם הזה לחפור, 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 כדי מה לגלות? את שם הוויה, את הנביאה האלוקית מלמטה. כלומר, העיקר לא להתייאש מהחפירה של הבארות. ובאמת, העניין הזה שלא להתייאש, כשאנחנו לומדים מיצחק, שלא מתייאש וחופר אותו טעם, שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, זה לא קשור רק לחפירת בארות. זה גם החיים של כולנו. תראו פסקה שמרבים לצטט אותה, מחיי מוהר"ן, שכותב רבי נתן, מתעד את חייו של רבנו נחל נובע, הוא נחל נובע, מעניין, ומקודם לזה עמדתי לפניו בערב ראש חודש, מנחם אב, ביום ראשון בשבת לעת ערב, בעת שפוסקין לאכול בשר. והיה אז מאויה מאוד, ושכב על מיטתו, ושתק הרבה, וחשב מה שחשב. ואני עמדתי לפניו מריד ומשתומם, ועמדתי אב לפניו כמה שעות. ומה קורה אחרי כמה שעות? ואז סיפר לי עניין זה, ענה ואמר. בזה השבת, בכיתי מאוד לפני השם יתברך, מדוע כל דבר שאני רוצה לעשות, אני מוכרח לעשותו במסירת נפש. היינו שכל דבר שצריך לעשות בעבודת השם קשה וחד עליו מאוד, ואינו יכול לעשות כי במסירת נפש ממש. וסיפר שבכל יום, כשעומד בבוקר ורוצה להתפלל, אינו יכול לתחביב כלל. שומעים מה אמר רבנו? מי פה התפלל שחרית? מניח כולנו, נכון? אני התפללתי שחרית. האם היה לי קשה להתפלל שחרית? התפללתי מוקדם, ברוך השם, בנץ. האם היה קשה? לקום קשה, אבל להתפלל קשה? אבל בכיף. אומר בו רבנו, נחמן מברסלב, שבכל יום הוא עומד להתפלל, והוא לא מצליח לפתוח את הפה.
הוא לא מצליח, קשה לו. ואין לו במה להחיות את עצמו. ואזי הוא רוצה לזכור עצמו על כל פנים איזה ניגון, כדי להחיות את עצמו באיזה ניגון, וגם זה נמנע ממנו. כי אני לא יכול להזכיר עצמו שום ניגון, איזשהו ראש חודש כסלו, ופס משהו, לא, כלום. עד שאינו יודע כלל איך לעמוד ולהתפלל. ואף על פי כן הוא עומד להתפלל אחר כך, כשבא בתוך התפילה אז מזכיר את עצמו איזה ניגון שבא דעדו ממילא. הכלל שכל דבר שרוצה לעשות, קשה עליו מאוד ומוכרח לעשות במסירת נפש. אומר רבי נתן, שימו לב. ומזה נתעורר ליבי. והבנתי מוסר גדול לעצמנו ללמוד קל וחומר ממנו כמה אנחנו צריכים להתחזק. ולהכריח עצמנו בכל הכוחות, בכל הדברים הנוגעים לשם, בפרט על התפילה. אלוהים צדיק קדוש ונורא כמותו, היה צריך למסור נפשו כל כך על התפילה ועל כל דבר שבקדושה, והיה לו מניעות וכבדות כל כך קודם שעשה איזה דבר כנל. קל וחומר ובנו של קל וחומר, כמה וכמה אנו צריכים לתרוח ולהתייגע ולמסור נפשנו בכל יום, בפרט בשעת התפילה שהיא בתחילה כבדה מאוד על האדם. אנחנו צריכים יגיעות הרבה או להכריח עצמו בכמה אופנים ויצאות אולי יזכה לדבר, לדבר איזה דיבור בתפילה. בשביל דיבור אחד של התפילה כדאי למסור נפשו, כי תפילה היא דברים עומדים ברומו של עולם. עכשיו לא רק בעבודת הפרט יש קשיים ומסירות נפש. יש גם חפירת בארות ברמת הכלל. ברמה הלאומית. בוא נראה, בזה נתחיל לסיים ולסכם. דבריו הנפלאים של הרב קוק, ממרי הראי"ה, שבדרך כלל אני קורא אותם ולומד אותם בהקשר של יום העצמאות, של שיבת ישראל לארץ. אבל בואו את הדברים בפנים, וזה מוסר גדול עבר בכלל, ולא סתם הרב קוק זצ"ל מביא פה משל איך חופרים באר. כשבני האדם, ממרי הראי"ה, מאמר שנקרא להוסיף אומץ. כשבני האדם חופרים באר עמוקה, כדי להשיג מים חיים בארץ, בארץ יבש וצחיחה, הקוראים מתייגעים בעמל רב, עולה להם לבוא עד העומק המוכשר להנביע את המים. ולפעמים הייאוש מתגנב בלב ואומר להם, הלא כבר יגעתם כל כך הרבה, וחרס עלה בידכם ומים לא מצאתם, על כן טוב יותר שתחדלו מעבודתכם. לכו איש לאוהלו ובקשו לכם עניינים קרובים יותר לשכר, משהו יותר מקצה יותר משתלם. רבים מעייפי הגוף וחלושי הנפש ודאי פורשים מן העבודה, והולכים להם באשר ילכו. אבל אלה הקשורים בקשרי נשמה עם החפץ של מגמת הבערך היה שבעתיד, בייחוד אלה שהאמונה חזקה היא בלבבם, שהמים החיים מוכרחים סוף כל סוף להיות זורמים ממקום זה, זה המקום פה, וארץ שיחת עצמה תהפך על ידם לגן עדן, לחיות המרב, אלה לא ייסוגו אחר מפני תולעת הייאוש ובחירוף נפש ימשיכו את עבודתם. והנה אחרי סביעת די עמל, והנה זרם מים פרץ, והרי הוא עולה ושוטף. אבל הברוך מה קורה? המים דלוחים מהם, מעורבים ברפש וחול, כן, זה לא מי שתייה, ולא יצלחו להרוות צמאון אדם מבהמה. אז שוב תתחלק המחנה עבדת לשניים. האחת אומרת ראונה, הנה כל יגיעתנו, כן, בדי ריק, ומה בצע בעם עלינו, אם אחרי עבודה כל כך מפרכת, הגענו עד מעיין נרפש אשר מימיו לא יצליחו לשתייה, והם הולכים עתה בדרך הנואשה של החלק הראשון אשר מרפיון ידיים פרש זה מכבר מעבודת הקריאה והלך לו באשר מצא. ואומנם זה החלק של העם ברי הגב וחסון הנשמה, הוא יאמר להם, ראו אחים כמה מסוכנת היא הטעות הגדולה שלכם, ויותר ממה שאנו מאשימים את הפורשים מהעבודה הקדושה והגדולה שלנו בראשונה, בעת אשר אחרי התורך הגדול שעבר עליהם לא נראה רמז של מעיין חיים, הננו מאשימים אתכם. אתם אשר יד ביד וכתף וכתף יחד עבדנו ועד כה באנו, עד אשר המים החיים התחילו לזרום. הנכם כעת בעת אשר מסת הנפש שלנו הולכת ומתקרבת, ושמש השאיפה הוא מחל להיות הולך וזורח. הנכם פורשים מן העבודה בשביל פחד השב של הרפש אשר נראה לכם בפרץ המים בראשית הגלותו. מדוע אינכם שמים הלב? כי רק מפני שעדיין לא באנו עד העומק הרצוי, עד המקום אשר שם המים הצחים משיבי הנפש זורמים. בשביל כך איננו רואים כעת עדיין מים דלוחים, על כן אחי, במרץ אדיר יותר, בכוחות כבירים יותר, נחדש את מפעלנו הגדול, ובוא נבוא עד התהום, עד מוצא המים הצלולים והזקים, ואז הכל יראו וינהרו. לשם הדברים ישרים כאלה ישוב המחנה הפורש, גם באחרונה וגם בראשונה, והצטרף לעבודה.
ואז הברכה תופיע על ידם, הופיע המידה של העמקת חפירתם, כנגדל הזרם של המים החיים, וכן יסופו כל הרפש והעתית, אשר במי הבאר ומים נוזלים, קרים, מתוקים ומרבים, צלולים ובהירים, יעלו ערים וירדו בקעות, והיו לברכת גבה ואדם רב. מה אומר לנו פה הרב קוק? כמובן משל ארץ ישראל. אנשים בטוחים שארץ ישראל זה הנביאה, ואז הם באים לפה וחופרים במשלת, פעם היה פה נווה מדבר, ארץ הקודש, וחופרים וחופרים וחופרים, אז מה מרגלים? אין פה מים. נחזור לגליציה, נחזור למרוקו, עדיף בגלות. מתייאשים מהחפירה. ויש חלק שנשארים, וחופרים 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 וחופרים, ומה קורה? אופה, זרם של מים, אבל זה לא. יש שיבת ישראל לארצו, אבל לא. זה שמוצניקים, אוכלי חביר, נבלות, מחללי שבתות. זה לא על תרת הקודש, לא רוסל סבא, מה, זה מים גלוחים, מים אפשר לשתות אותם, בואו נחזור לגליציה, היו גם כאלה. אומר, אתם לא רואים, זה מתחיל לזרום, נכון, זה לא מי שתייה, אבל בואו נמשיך, נעמיק את העומק, נחפור יותר עמוק, עד שפתאום תתגלה הנביאה האלוקית, ואז כולם יחזרו. ולכן עבודת הבארות, עניינה לא להתייאש. אין ברמת הפרט, כמו שאומר פה הרב קוק במשל, ארץ ישראל, ברמת הכלל. לוקח זמן. עכשיו, לכאורה, זה נראה שכל מה שאמרנו עכשיו זה דרשות, זה חסידות, זה עבודת הנפש, פרט, כלל, הכל טוב ויפה. אבל כל מה שאני אומר פה עכשיו על בארות המים, זה מעניין שזה נפקא מינה להלכה. באמת, תסתכלו, ארוך השולחן. וזה נפקא מינה להלכה שהיא חריגה ביותר. הלכות עירובין. סימן אור החיים, סימן שיל סמכי, נביא פה את דברי ארוך השולחן, קוראים פה את כל הסוגיה בקצרה. מה שנקרא היתר פסי ביראות. מי שלומד דף יומי בעירובין, עברנו לפני כמה דפים, כמה דפים טובים, עסקנו בסוגיה הזו. פסי ביראות התירו חכמים בארץ ישראל, בזמן שבית המקדש היה קיים, כדי שתהה מים מצויים לעולי רגלים להשקות בהם תואם. אומר הרב אפשטיין, ארוך השולחן, ומה הם פסי ביראות? באר העומד ברשות הרבים, או בקרמלית, טוב, לא יטריחו לעשות סביבו מחיצות גמורות, אלא מעמיד סביבו שמונה פסין, שכל פס רוחבו המים, ושני פסין לכל זווית, דבוקות זה בזה, מזרח ודרום, מזרח וצפון, ומערב ודרום, ומערב וצפון, ובין כל פס מותר להיות רוחב עד י' ג' מה ושליש. אולי נצייר את זה על הלוח, זה אפשרי? אחת המצלמה. מה צריך לעשות? בעצם יש לנו פה באר, בסדר? יש לנו פה באר, ואז עכשיו יש פה עכשיו מחיצות, זה מאוד קשה. אז אני עושה פה עמה, ופה עמה, פה עמה, פה עמה, פה עמה. פה עמה, ובלבד שפה ברווחים האלה זה לא י' ג' עמה. אוקיי? זה צריך לעשות. ואז אני יכול לשאוב מים ולהשקות את הבהמות שלי שיבואו עד לפה. זה מה שנקרא, זה כמו סוג של בזנתים, עמה על עמה, שבעצם, כאילו תאריך, כאילו זה נמשך, כאילו זה מחיצה גמורה. אוקיי? ממשיך ארוך השולחן ואומר. וכאילו בזה גם כן, דבכל הפתחים, לא התארנו יותר מ-10, האם יש יותר מ-10 עמות זה פרוץ, כן, מרובה על העומד. וכאן התארנו יותר משום דזה אינו רק דרבנן, ואף על גב דפרוץ מרומה על העומד, אבי הלכה למשה מסיני. וכאן אף הפרוץ מרובה כבר כתבו רבותם על התוספות, מראש פרק עושים פסים בעירובין, וכל שיש שם דלת מחיצות כיחה, ופתח ביניהן, אב מן התורה מחיצות, ובארנו אותם הדברים וכו'. כלומר, יש פה היתר מיוחד של הוצאה מרשות לרשות, מדרבנן, בזמן המקדש, אבל מי? אבל מה? רק עבור מי שעולה הרגלים במקדש. וגם, היתר פסי ביראות, זה לא שבני אדם ישתו מזה, זה היתר למי? רק לבהמות. עכשיו, זה צועק פה הדרש. גם מי שלא בוואטסאפ של הרב אמנון, של חבורת הדף היומי. למה זה צועק? כי הנפש הבהמית, לאן היא רוצה להגיע? לבית המקדש. בית המקדש זה הבאר השלישית, באר מים חיים של אברהם, של יצחק, הרחובות. עכשיו, למה אדם מביא את הבהמות לבית המקדש? למה? מה, זה הטויוטה שלו? זה המיצובי שלו? מה זה בהמות האלה? הוא הולך להקריב אותם. עולות שלמים, חגיגה, נדבה, ראייה, הוא הולך להקריב אותם. ולכן, רק בזמן המקדש היה היתר של פסי ביראות. כלומר, לצמצם את המחיצות, את ההסתרים למינימום, גם אם יש פרוץ מרובה על העומד בסדר, יש יותר פריצות מגילוי אלוקות, אז מה? אבל בלבד שהפריצות היא לא יותר מי? י' ג' מה? הוא אומר, אדון, מקומה מה זה י' ג' מה? י' ג' מידות של רחמים. והיתר הוא רק בבאר של רשות הרבים, לא ברשות היחיד. כי רשות היחיד זה יחידו של עולם. רק ברשות הרבים, תורי דפירוד, לשון הזור הקדוש, שכבר שם יש מרחק מאלוקות,
רק שאנחנו מתירים לרדת ולחפור בבאר, שרשות היחיד, יחידו של עולם, ולא מוצאים מרשות היחיד באר מים חיים, מים לרשות הרבים, בשביל מי? כדי להשקוט את הבהמות, את הנפש הבהמית, בדרכה לעלות למזבח, להיות מוקרבת, להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן, לא להתאש, גם בעולם הנגלה, בעולם ההלכות, יש קולות. יש הקלות מיוחדות בדיני שאיבת המים, מהבארות ומהבורות, כל עוד עדיין נמצא במגמה של לקרב את הבהמות, את הבהמיות לאן? לבית המקדש, לבאר השלישית, רחובות של יצחק. ולכן צריך לדעת, לא להתייאש, גם משך פרשה עשיו, לא סתם יצחק רוצה לקרב את עשיו. האם יצחק מצליח? בסופו של דבר מה קורה? נכון, מגיע הר סעיר. אבל הראש של עשיו בסוף נקבר מעט המכפלה. וכל התורה שבעל פה, רבי עקיבא, רבי מאיר, אונקלוס, זה הכל זרע של עשיו. ולכן, גם התחלת הפרשה של הבארות, וגם מסוף הפרשה מייחס לעשיו, לא להתייאש. לא להתייאש. זה התביעה שאנחנו לא בדור של מעיינות, של אלוקות משפריצה מאליה. הוא יותר בדור של בורות, שזה מעשה אנושי. התפקיד שלנו זה להידמות, לעבוד, ומכוחם, לעשות את הפעולה של חפירת הבארות, פעולה אנושית שתכליתה לחשוף את הגילוי האלוקי. כמו שאומר רבנו, הבאר נובע, הנחל נובע מברסלב, כן, אסור להתייאש, מה ההמשך? רק לשמוח יש, שנאמר, תני נאי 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 ay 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 ni na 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 ni na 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 ay ay ni na na ay na na ni na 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 ay ni na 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 ni na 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 ni na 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 ni na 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 ya ra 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 ni na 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 ay na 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 ay na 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 ya na na ay na na nay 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 כמובן מאוד קל לדרך חפירת בארות בפועל לחיות את זה לעשות את הפעולה האנושית שכל עניינה הפעולה האנושית שוספת את האלוקות נו זה בעזרת השם שנזכה ושנחיה ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.